דניאלוס, מה שלומך תותח? אני מעולה. אני דניאל, בן 20, מחולון, עוסק במכירות. הקושי הכי מרכזי שלי היה שהייתי חווה המון ups and downs. מטורפים, קיצוניים, כאילו הייתי יכול להיות חודש אחד בטירוף של החיים בעשייה מטורפת, וחודש אחד אתה לא מבין מה קורה, כאילו אתה לא מצליח לעשות שום דבר. לא אימונים, לא עשייה, לא... וממש קיצוני. קיצוני, חודש אחד אתה מרגיש תותח, חודש אחד אתה מרגיש כישלון. פשוט עזרת לי להבין למה זה קורה ואיך פותרים את הדבר הזה. פשוט הגדרתי את הזהות שלי לפי הדברים האלה. אם הבאתי מחירה, אז הרגשתי כאילו שמיים. עשיתי אימון הזאת יותר, ופתאום ביום שזה לא קורה, אתה לא מוכר, כאילו, מה קורה פה? למה אני מרגיש את זה? מה דפוק בי? כזה. כל פגישה איתך, הרגשתי שכמו מין שליחות כזאת אמיתית שאתה עושה מהלב. המון מסירות למה שאתה עושה. זה חשוב שאתה עושה את זה עם בן אדם שיש לו ערכים ושליחות, ועושה את זה במקום אמיתי מהלב. אני מודה לך מאוד על זה.